רגליך, כי השידור שבו אתה משתתף, כן, מה שלומך? עם מי אנחנו מדברים? אני רוצה לומר לכם שהשידור שלכם בדילי מטורף. אפילו הכבשה הרוחמה שהייתי נוהג לרדוף אחריה כדי לתפוס אותה, לעשות לה שווארמה, הייתה רצה יותר מהר מהדילי המטורף הזה שאני שומע את עצמי כפול. באמת? לא תשמע, אני אשים את האוזנייה רגע. תשים את האוזנייה, בטח. תן בלחותך יא קיפוד מנעון. תשמע, אני אשים את האוזנייה רגע. בוא'נה, אני פה, קצת כבוד. תן בלחותך יא קיפוד מנעון. שחזור ישיר, שחזור ישיר. וואו. אוזניה, הכל. תראי את הרדיו במרפסת. גברת, לסגור את הרדיו, להתרחק מהמקלט. גברת, אי אפשר. מקלט, אלק, שנייה רגע. אז זה הדילי המטורף הזה. עדיין? לא יודע, זרקתי את האוזניות. אני שומע את עצמי אחרי שעה באוזניות. איי, אבל לא שומעים אותך בשידור לפי דעתי. רגע, בוא נשאל בצ'אט, שומעים אותו בשידור? רגע, עכשיו אני לא ברדיו? אתה ברדיו. בוא'נה, זה שערוריה, אי אפשר איתכם ככה. איפה, תעביר אותי לטכנאי, אני לא מוכן. אתם מעלים אנשים לשידור, לא נותנים לי הזדמנות להתכונן. ישר זורקים את הבן אדם למים. לא מקובל עליי, דבר הזה. מי הטכנאי שמה? חוקי לחלוטין. תעביר אותי לטכנאי רגע. ולדי. ולדי. טוב, אז ככה, זה הקול שלי. בלי חיקויים ובלי כלום. יפה. ואתה בכנבך בפורום הוא פינגי, ובחיים האמיתיים... בחיים האמיתיים זלמן שושי. זלמן שושי, אוקיי, יפה. רק לא להודיע פה על פטירות בטרם של אף אחד. כן, אני רוצה להודיע על פטירתו של טרוצקי. לא שום. טרוצקי נפטר. בשבילים שבעה. ההלוויה. בשבילים שבעה בכיכר האדומה. כן. סתם. טרוצקי, אם אתה שומע אותי, תעלה לשידור. אם אתה רוצה שאני אעשה חיקויים וזה, תעלה לשידור. זאת אומרת, בא כוחך כמובן. מי שמתפעל את הניק שלך עכשיו. יש שם שרשרת פיקוד מאוד מאוד ארוכה. כן, זה משהו מטורף, אבל לא באמת. למה שלא תעלה לשידור? כאילו, מה הבעיה? כאילו, אם אני עליתי לשידור, אני הכי חסוי והכי מסתורי והכי שלא יודעים עליי כלום, עליתי בסוף לשידור. אז למה שאתה לא תעלה גם? כאילו, מה? הכי קטע מטורף, הוא לא יענה לך פה. לא, אני רואה את התשובות שלו בצ'אט, מה זאת אומרת? עליו השלום, כן, הוא אומר עליי השלום. אתם יודעים למה הוא לא רוצה לעלות לשידור? כי אז יעלו עליו שהוא שפטל. הרי כולם מזהים את הקול של שפטל. אז בגלל זאת הסיבה שהוא לא רוצה לעלות. אבל שפטל אתה כזה חסר חיים שחבל על הזמן. כי אתה עורך דין רציני, אתה מרוויח מיליונים, אתה תחון ברמות, ואתה כאילו בחייך הכפולים באינטרנט אתה טרול. כאילו איזה עליבות. כאילו איך נפלו גיבורים, כאילו מה זה הדבר הזה, כאילו what the fuck, כאילו דה. כאילו וואו, כאילו מה נסגר איתך בן אדם? מה, אני לא צודק כאילו, תכלס? תראו לכם שהוא באמת שפטל. בוא'נה, זה מטורף, כאילו, זה לא להאמין. פשוט שפטל בשעות הפנאי הוא טרול אינטרנטי, זה פשוט לא להאמין. והוא לא רוצה שנעלה עליו. אבל יש תוכנות שעושות ארגון קול ומשנות את הכל, לזה הוא מתכוון הכנות מוקדמות, אלק טרנס. טרנס אלק. אני אשמח לשמוע את הטרנס. אני אחפש פה איזה קישור ואנחנו תמשיכו לדבר עם זה באמצע השיחה. למה אני שומע אתכם? אני שומע אתכם חלש, אתם יודעים? כן? עכשיו התקרבתי למיקרופון בגלל זה. בכל מקרה... וואי! הנה מחמוד חזר מהמתים. וואו! אללה ירחמו, איזה יופי. אתה יודע, זה ממש כאילו טוויסט בעלילה שלא ציפיתי לו, אני חייב להודות. וואו, זה פשוט... סבבה, אני זורם עם זה. ברוך מחיי המתים. איזה יופי.
אני יכול להביא לך לדבר עם עטף. יש פה ערבי. בוא, תביא, באמת, רציתי לשאול אותו כמה שאלות. שלום, שלום ושוב שלום, כפרה עליכם, מדבר פה עטף בן דורה, מה נשמע, מה קורה? אני שמעתי שמחמוד עליו השלום קם לתחייה, ואני פשוט יוצא מגדרי ויוצא מכל מיני חורים ומכל מיני מקומות, מרוב שאני כולי בהלם וזעזוע ובתדהמה מהדבר הזה. אני כולי צמרמרות ואני לא יודע איך לעכל את זה ומה לעשות עם זה, כאילו, אני רוצה עצות. יש לי שאלה, קרה לכם פעם ששהיד חזר? שהיד חזר. בעיקרון לא, כי נראה אותך חוזר ב-72 בתולות. כאילו, צריך להיות משוגע רציני לעזוב דבר כזה, פן כזה, משהו מטורף. אבל מצד שני זה אוקסימורון, למה לפעמים אתה כבר אין לך כוח אליהם, זה 72, תחשוב. כל לילה מישהי אחרת, אפילו נניח 2 בלילה, כאילו זה דבר מטורף. וזה פשוט, אתה צודק, אתה יודע את זה מניסיון? אבל הם פשוט, הם מתחפשים לבחורות, לנשים, כדי שלא יזהו אותם. אתה מבין? אז אף אחד לא יודע עליהם, הם לא מדברים, אבל יש הרבה חוזרים, בתכלס, בדרך כלל מבוגרים, שכוחם כבר לא במותנה. מר בנדורה, מאיפה אתה מדבר איתנו עכשיו? אני מדבר כרגע מכפר עלום ואני ככה נחבא אל הכלים, נחבא אל המטענים. אני לא אוהב ככה להזדהות, אני מאיזה כפר פה ככה באזור הרי יהודה, מה שאתם קוראים, אל-מחתלה. אל-מחתלה, איפה מחתלה? אתה מבין את זה כפרה, אני שכן של בינגי, בינגי קוראים לו, נכון? בינגי, אני שכן של בינגי, אני עושה לו עבודות, אני הכרתי אותו בעבודות, אני עשיתי לו כל מיני עבודות בבית שלו. עבודה ערבית, משהו ג' משהו טוב באמת. וככה אני הכרתי את בינגי, ואתה יודע, מאז אנחנו בקשרים. הוא קושר לי את הידיים לפעמים במחסום, כל מיני קשרים כאלה. כל מיני סוגי קשרים, וזהו, מאז אני ככה מכיר אותו ואנחנו בקשרים. אבל עכשיו אני כולי בשוק ובתדהמה מהתחייה, חזרה לתחייה של מחמוד רסיסיה ככה עם האצבע של בירוביץ'. האימאם ה-13, אל-חכים, חוזר. תראה, מחמוד הוא בעיקרון, אני אסביר לך, יש את האימאם הנעלם, זה לפי שו עצמם, זה הכופרים האלה, אני סוני בכלל. אבל מחמוד, בתכלס מחמוד הוא לא סוני, הוא שו עצמם, הוא ברח לי, מרוב שהם לא סובל אותם, מה ההפך מסונים? שיעי, הוא שיעי. ועכשיו הוא, אצלהם עושים, זה נקרא תקייה, מתחפשים, לפעמים הוא מתחפש, אתה רואה בעצמך, לרסי, מתחפש לכל מיני דברים שלא יזהו אותם. אבל בעיקרון הוא שיעי. אז הוא האימאם הנעלב, לא הנעלם, הנעלב. הוא מאז מה שעשיתם לו, הוא נורא לעלב, הוא לקח את זה חזק ללב. ואתה מבין, והוא נעלם, תרתי משמע. זה האימאם הנעלב, זה מחמוד רסיסיה. אבל עכשיו שהוא ככה שמע את בינגי, אז פתאום כל העלבות ירדה לו מהזה והוא קיבל מצב רוח. והוא כבר לא נעלב, אז הוא חזר לתחייה, אבל זה לרגע, יש לי הרגשה שאחרי השידור הוא עוד פעם יעלה ויעלם עוד פעם. לא, אנחנו נשמח לאמץ אותו באיזה זהות שהוא, רק אם הוא ישמח לעלות לשידור, גם זה יכול להוסיף. כן, זה הצעד הבא, אם אתה כבר חזרת מהמתים, אז מה זה בשבילך לעלות על הרדיו כפרה? תעשה את זה, זה צעד קטן לרסיסיה וצעד גדול לקפה. עטף, יש לי רעיון טוב, אני אומנם מאמין בך וביכולת השכנוע שלך, אבל אתה יודע, כשזה מגיע לשכנוע ומצפון, אין כמו הפולניות בעניין הזה, אין כמו, אולי יש לך את הטלפון של דודה טולה? תשמע, אבל אתה יודע, כמו כל פולניה טובה, היא הולכת לישון ב-12. היא לא מתעוררת? תעיר אותה, נו, מה? היא בטח תהיה לו מרוצה, זה יהיה מעולה. היא תהרוג אותי. בוא ננסה. קילילילילי, טרינגלילילי. הלו? הלו, בשיחת שקר, חולה שכמוך, אני מטריד פולניה זקנה מוורשה בת 88.5 בשעות כאלה.
תרמתי כבר, לכו לכל הרוחות. הלו, גברתי. אנחנו מדברים מרדיו כל הקפה, אנחנו רוצים לדבר עם טולה, אני כבר שתיתי את הקפה שלי, תודה רבה לך באמת, חתיכת מיקרוב. מה אתה מציע לי קפה בשעות כאלה, שאני לא אשן עוד יותר? אני מרגישה לקופאים, ועם כל התרופות שאני לוקחת, וכל הצרות שוולדיק עושה לי. אתם עוד רוצים להוסיף לי על הלב שלי? לא, לב זהב זה בטוח. טולה, גברת טולה, אנחנו רצינו רק לשאול את תגובתך להתפתחות האחרונה בפורום קפה הפוך. איזה פורום? על מה אתה מדבר איתי חתיכת מיקרוב שכמוך? אני כולי עם האבו עגלה על הרולים הסגולים שלי, אני עוד לא התעוררתי, תן לי רגע להתעורר. כן, ודאי, תתעוררי תוך כדי, אני רק איידע אותך שככל הנראה מחמוד רססיה זצ"ל, הוא איננו זצ"ל. מחמוד, אני מכירה את המקרוב הזה. הוא עשה לי כל מיני עבודות ערביות על הפנים. עשה לי כל מיני שיטוצים, הוא חתיכת ריק. אני מציע לכם לא לקחת אותו בכלל. אין פלא שהוא ברח. הוא חייב לי מלא כסף. אוקיי, ומה דעתך על חזרתו לפורום? נראה לך יש סיכוי שהוא יחזור לפעילות נורמלית? אני עכשיו ליד המחשב פה. אני רואה פה, כן, אני רואה שהוא חזר. תקשיב לי חתיכת ערבי מטומטם שכמוך. חתיכת ריק, חתיכת מיקרוב, שחרר חולרה. אם אתה לא תבוא ותגמור לי את העבודות שלי, זה ייגמר ברע מאוד, חבל לך על הזמן. אתה הבנת את זה חתיכת מיקרוב. אוקיי, סליחה. שוב, טוב, סליחה שאנחנו ככה מעירים אותך באמצע הלילה.